שואל בשם אדוני, עשה שמיים וארץ, מינם עד לילה מעלינו, מעשה ידינו כוננו, מינם עד לילה מעלינו, מעשה ידינו כוננו. אז אתמול דיברנו, למעשה אנחנו בעמוד למד ג', מי שרוצה לאחוז איתנו ספרים כדאי להיות מחכימות, אז אתמול הגענו לנקודה של ותדאג, אמרנו דאגה זה מה טבעה. אז אולי אנחנו נחזור על הקטע הזה, כדי שנוכל לסגור את הפינה של אתמול, לטפס קומה הבאה בעזרת השם. אל תעצב בחור ישראל, ואל יפול לבך בקרבך מן אחריותך הגדולה. אז כאן דיברנו שהרב מדבר אחרי שהטיל משימות כבדות לכל אחד. ברשותכם, לסגל מעט, מעט מאוד מהבנה מה זה אחריות. שמדבר עליה, תחזרו רגע לעמוד למד א', עמוד אחד אחורה. וכאן יסגור לנו מעגל חשוב. נערי ובחורי ישראל, עול גדול הוטל על צוואריכם. אחריות גדולה, גדולה ורבה, הרבה מדעתכם וידיעותיכם. עליכם, את כל בית ישראל צריכים אתם להעמיד. אתם רק בני 14 או 13 או 15, או 20 או 30, תלוי איזה נער לפי איזה גיל, אבל אתם צריכים להעמיד את כל העם. להבדיל, אדם צריך להכיל בין פרסף 7, 8, 10 פיות, כמה אחריות יש לו. אם אומרים לאדם יום אחד אתה צריך להכיל ממחר 10,000 פיות. החביבי יהודי עם 10 פיות אני מתמודד, אתה רוצה 10,000? אדם שואל, שתבינו, אתם צעירים, אבל עול גדול הוטל על צוואריכם. אחריות גדולה, גדולה ורבה, הרבה מדעתכם וידיעותיכם. זה הוציאות שקולות. עליכם את כל בית ישראל אתם צריכים אתם להעמיד, חסידיו, צדיקיו, גאוניו, חכמיו, מכם להוציא. תבחרו מה שתרצו, אבל כל הרשימה הזאת צריכה לצאת מתוככם, זה אתם בעצמכם. ולא מספיק זה, אלא אף התגלות שכינת עוזו, והתקרבות ביאת משיחו, בידכם ניתנה. מפקיד את כל הגאולה בידיים שלהם. תרצו שחז ושלום נרכב בגלות? אם לא תעשו את העבודה שלכם טוב, חז ושלום אין רואה? לא נביא וחוזה? האם גם ישר ביניכם שבעודנו בגלות? עוד יותר נרד ועד שלום ניפול חז ושלום? ובכם דור הבא, גם גאון, גם צדיק, גאון בפרס, לגלות קדושת עליון חז ושלום לא ימצא, על כל אלי יתאפק השם. אז כל אחד יתחיל לסמור על החברים שלו, אני אתרשל ותעצל, מה פתאום? אולי גם החברים כמוך יתרשלו, והם עליך יסמוכו, תורה מתה עליה, עם ישראל גוי קדוש מה יהיה עליו, שכינה קדושה מתה עליה. נער ובחור ישראל לומד תורה ודורף את השם כגדול כקטן, על כל אחד מכם החוב מוטל לגלות מקרבו את נשמת ישראל, ולעשות את עצמו לעמוד. זה לעשות עצמו מרכבה לשכינה. זה סוגר נקודה של מקודם. את בית ישראלי שאין עליו, אין בכם אף אחד אשר יוכל לפתור את עצמו מן האחריות הזאת. וזו אחריות גדולה. עם האחריות, בוא נחזור. נמשיך לעמוד למד ג' אל תעצב בחור ישראל. אל יפול לבך בקרבך מן האחריות הגדולה. כי העצבות, כלומר, לא ליפול במתח. יש בבני האדם שתי סוגים. יש בני אדם שמגלים אתגר קשה, נושמים עמוק, לוקחים הרבה הרבה אוויר, אבל מתמודדים. אפשר שיש פה ושם מידע קטנה, אבל בכללות מתמודדים ומצליחים, וזה בדרך כלל בני אדם שמצליחים מאוד אחר כך בחיים. כי הכלל בידינו מסור שמי שמתמודד, ובפרט אם מתמודד נכון והולך בדרך נכונה, אז אולי הוא עובר ימים קשים, אבל כל פעם כזאת מעלה אותו קומה שבוודאי הוא לא יחזור להתמודדות הזאת פעם הבאה. למה? כי הוא כבר לא במקום הזה. הוא השבר, הוא כבש והוא ניצח. ברגע שניצח את העיר מסוימת, זהו, זו מלחמה שנגמרה. העיר הזאת עברה לחשבון שלך והיא נמצאת אצלך במכלול שלך. מבחינה זה הדרך. אבל יש מצב שאדם לא מתמודד, אלא נסוג אחור. אדם נסוג אחור. בורח מהמציאות. זה מה שנקרא בעולם, מתחבא תחת השמיכה.
שאין לאדם אמביציה ואין לו כוח, אין לו עוז, אין לו תעוזה, אין לו אומץ לעמוד באיתנות ובהירות, ביציבות מול כל אתגר שיעמוד מולו. האלף בית של אדם מצליח זה קודם כל שהוא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא מבין את המשמעות שלו והוא ברור מאוד בדעתו. אלו תנאי היסוד שאסור לפספס אותם. אדם ברור בדעתו, בינו לבין עצמו, מבין את המערך מצוין, הוא חי את זה, זה כבר הצלחה גדולה מאוד. זה הצלחה גדולה מאוד. כי העצבות מידה רעה היא, זה הנקודה גם שתראה הרבה פעמים, בכי. מה זה בכי? מאיפה נולד המושג בכי? אז הרבי מביא במאמר מאוד עמוק בפנימיות, שהאמת היא זה גם נקודה בעץ חיים מאוד עמוקה. הרבי מביא שבכי, היסוד שלו, היסוד של בכי, זה שמגיע אור, אור פירושו שפע, ואין כלים להכיל אותו. בדרך כלל אצל אישה זה יותר מצוי, כי דעתה קצרה, והכלים שלה מאוד מצומצמים. אז זה טיפה לא לפי הכלים, מיד תראה את הדמעות. ככל שאדם בעל מוחין לגדלות יותר, אז פחות מצוי אצלו המושג בכי. ככל שהמוחין קטנים יותר, מצמצמים יותר, אז הבכי קרוב יותר. מה זה בכי? זה תפוקה של אור שמגיע בין כלי להכיל אותו, אז הוא מתפרק על ידי בכי. בכי הוא לא משנה את המציאות, הוא רק יכול להוריד מועקה. יש משהו מעיק בלב, אתה מוכה ומשתחרר, אבל זה לא משנה את המציאות. אותה מועקה שהייתה, היא נשארת, הבעיה נשארת. אבל מי שמתמודד, אולי עובר שעות קשות, ימים קשים, אבל הבעיה נפטרת. הבנתם? הבעיה נפטרת מיסודה. זה כמו תיקח אקמול ותיקח אנטיביוטיקה. אקמול מרגיע את האש. עכשיו אדם יש לו מגרנה, יש לו כאב ראש חזק. אקמול ייתן לו להמשיך לתפקד. קום ללכת להתחבות אחת השמיכה כמה שעות, להמשיך לתפקד. מוריד הילוך, אבל הוא נוסע תפקד. אנטיביוטיקה פותר את הבעיה מהשורש. בכלל לא מוריד הילוך, הוא ממשיך בפול טיים. אבל הוא פתר את הבעיה מהיסוד. עכשיו, היסורים שאנחנו עוברים לעתים, למה? הם כדי להוליד בקרבנו מידת ההכנעה. ככל שתיוולד בקרבנו הכנעה רבה יותר, אז גם הכלים בנפש להכיל את אור השכינה יהיו רחבים יותר וגדולים יותר. אבל הכנעה היא יכולה להביא, בוא נגיד ככה, ללב נשבר. אבל בשום אופן לא לעצבות. עצבות ומראה שחורה זה כבר נקודה של סכנה, ואין בה טוב כלל. זולת, כמה דקות ביממה, שאדם קובע זמן להיות עצב על אבונותיו, על רחוקו מהשם, על מצבו הרוחני העגום, על השאיפות שלו שהוא רוצה יותר להתעלות, להתקדש, ועדיין אבונותיו גורמים לו להמתין עם זה, להשהות את העלייה הרוחנית שלו. אז זה כן מתאים, אבל זה מתי דווקא? בזמן שאדם קובע לזה. אפשר בקריאת שמע על המיטה, אפשר בתיקון החצות, אפשר בזמן שאדם יעד לזה, וקובע לזה, וזה מעלה גדולה. אבל בכללות, עיקר העבודה, זה הדבקות האמיתית בה שמתברך מתוך שמחה ורצון. תראו בעיון הראשון והשני, של חלב הארץ, חלב ג' במיטב הארץ. שם הבאנו מאמר של אבא האהוב שלנו, רבי יורם זכור לטוב, שאבא שם עומד על החילוקים וההבדלים בין לב נשבר, שזה בסיס גדול להשראת שכינה, לב נשבר ונדקה, אלוהים לא תבזה, שזה נולד מתוך הכנעה ושפלות הרוח, שזה בכל הרגע מרגיש את השם נדבך מעל ראשו, והנה אדוני ניצב עליו, הוא בוחן כליות בלב, ויודע אם עובדו כראוי, אדם נמצא תחת עין חדש של השכינה הקדושה, לבין עצבות שהיא באה ממראה שחורה, ושורשה, אבא אומר, באפיקורסות, בכפירה חס ושלום. זה שתי מצבים שונים מאוד בנפש.
וצריך ללמוד וכדאי ללמוד את זה. אבל נער הצעיר לא יודע את החילוקים, לכן אנחנו כהורים או מחנכים צריכים להקנות דרך להם. כי העצבות מידה הרעה היא מקלקלת את המוח והלב, אף מביאה לידי התרשלות. למה התרשלות? אז כתב על זה האדמו"ר הקדוש רבי יצחק אייזיק יהודה יחיאל מקומרנה, שהיה עיר וקדיש. למה התרשלות? אחד מדרכי יצר הרע זה איזו שיטה אדירה, ממש ממנו צריך ללמוד לעבודת השם. הוא מפיל לאדם את המורל. בין כובחו אתה כלומניק, בין כובחו אתה לא מצליח, בין כובחו אתה לוזר, אתם יודעים מה זה לוזר? בר מינן מפסידן. בין כובחו אתה לא יודע כלום, ובין כובחו, ובין כובחו, מעמיד לו איזה 15 עוקימתות שבין כובחו שאין לו סיכוי, ואם יש איזה מושג טרנטה בישיבה זהו, אם יש מעמיד לו את כל סוגי הייאוש, אם ככה, מה ייתן לך בך התפילה? מה ייתן לך בך לימוד תורה? בין כבחו לא יוצא ממך כלום. בין כבחו אתה בטלן גדול. בין כבחו גם אתה בכלל לא בעל הבנה. בין כבחו גם אין לך שום מקום. אתה גם בכלל לא באפו אתה. גם מי מחשיב אותך? בכלל, ניתן לו כל הוקמתות. זו טעות חמורה. ראיתי פעם בבן איש חי, שהביא דבריהם, שהיה רבי עקיבא בתחילת דרכו, שהתחיל ללמוד, אחרי שלמד אותיות ועבר את כל ה... מדורו גיהנום של הביזיונות שעבר אז. אז ישב 13 שנה בבית מדרשו של רבי אליעזר, אליעזר הגדול, אליעזר בן הורקנוס. 13 שנה ישב, ורבי אליעזר לא היה מסתכל בו, לא היה משגיח בו, בשפה שלנו לא שם עליו. תשב אצל מחנך כיתה, לא 13 שנה, חודש, אולי 13 יום, והמחנך לא מסתכל עליך ולא שם עליך. אדם מתפוצץ, אדם מקום ילך. 13 שנה ישב בבית מדרש, בכתב את המדרש, פחת רבי אליעזר, עציץ. עציץ. והיה שותק ורק מפנים תורה. כמה ביזיונות היה אוכל. והיה בן גרים, היה מצבים עדינים שם. אחרי 13 שנה יום אחד היה ויכוח גדול בבית מדרש באיזו סוגיה. יום שכולם התערבו בסוגיות, גם מי שאף פעם לא מתערב, אתם אפילו ספסלים שבית המדרש התערבו. היה שלב שגם רבי עקיבא התערב, ועקיבא פתח פיו, פתאום השתתק כל האולם, שלחס ורצה מהלך בבהירות מופלאה מאוד. ונפסק ככה, בחרו הדברים. עמד רבי יהושע בן חנניה, שגדול הדור, פנה לרבי אליעזר, שהם היו חברים טובים, הם היו פלוס מינוס באותו גיל גם, באותה שכבה. אמר לו, זה העם שמאסת בו? צא אליכם בו. תשיב תשובה. משם למדו בחסידות מוסר נוקב. ראית האדם, 13 שנה אף אחד לא משגיח בו. לא מקבל גרם של יחס יותר מכיסא ושולחן. יש 100 כיסאות ו-50 שולחנות, יש עוד אחד, ברמה הזאת. פתאום יום אחד הפך להיות גדול הדור. אבל אם היה אמר לעצמו, אם בן כה וכה לא יודע כלום, כבר עבר עליי 40 שנה, ורק עכשיו התחלתי ללמוד א' ב' ולקרוא, מה יצא ממני? מה יוצא ממנו? לכן זה נקרא ייאוש. אתמול אמרנו דרך רמז, ייאוש שלא מדעת. לכן נסור אף פעם לי פה לייאוש. וזה יסוד שסור לפסס אותו, שעמד עליו בערכות רבה, רבי נחמן הקדוש, בדיקותי מרן תורה רש פבית. הזדמנות לסכן לה שלמוד התורה הזאת ביחד. זו תורה שאפילו מי שעשוי מעץ ואבן, הוא יפיח שממה. לחפש ולמצוא וחובה למצוא הרבה הרבה נקודות טובות בעצמו, ולהחיות את עצמו מכלום. אבל תמיד לשאוף קדימה, בסוד, מה שאמרנו שבוע שעבר, הציבי לך ציונים. מה זה ציונים? ציוני דרך. לשים יעדים ולכבוש, אפילו יעדים קצרים אבל לכבוש. לכבוש זה מאוד מאוד חשוב, להצלחה. כל יום שהשגנו לעצמנו מטרה,
לקום בשעה זו, ובשעה 4 להיות בבית מדרש, ובשעה 5 ככה, ובשעה 6 ככה, 7 ככה, 8 ככה, 10 ככה, 12 ככה. אדם מציב לו יעדים וכובש. כל יעד שהוא כובש, מסמן וי, זה הצלחה גדולה. זה הבסיס והקרקע להצלחה הבאה. עשית וי על היעד הראשון, הוי הזה הוא הקרקע לוי השני. הוי השני הוא הבסיס לוי השלישי. וזה אסור לפספס. וזה גם צריך לתת לילדים. לתת להם יעדים קצרים, לעזור להם לכבוש. וזה אתה מראה להם שהם מסוגלים, שהם יכולים, שהם מצליחים. ילד כזה, הוא ירוץ כל הזמן סביב זה. מה קורה לילד? בואו נבוא עכשיו בהפוך, ופה תקבלו תשובה ל-100,000 בעיות. מה קורה לילד שאין לו יעדים חיוביים? נוצרים אצלו יעדים שליליים. הרי הוא חייב להיות עסוק במשהו. המוח אף פעם לא פנוי. המוח תמיד עובד. אם תעמיס עליו חומר, יהיה עסוק ביצירה חיובית. ואם תשחרר אותו מהעומס, אתה מבין לבד. ולא צריך להרחיב. פרוע לשמצה. אתם מבינים את המהלך על איפה הוא מגיע. עכשיו פה יש נקודה מאוד עמוקה. זה גם השורש. תראו, יש מי שעסק בחינוך, יודע זה, יש מושג שנקרא תשומת לב חיובית ויש תשומת לב שלילית. תשומת לב חיובי זה אומר תלמיד למשל, בוא נניח שעכשיו אני מחנך כיתה. עומד בכיתה, שאלתי שאלה, תוך 40 תלמידים, נגיד איזה יהודה לאחד, הרים את היד, תשובה מדויקת, כל הכבוד יהודה לה. אחרי 6 דקות שאלתי עוד שאלה, עוד פעם, אצבע של יהודה למעלה, פעם הוא לבד, פעם הוא 15 מתמודדים, תחלס, כל פעם אצבע של, כל הכבוד יודלה, פעם שנייה, פעם עשירית, פעם 100, כל הכבוד יודלה. יש לו תשומת לב חיובית. שמע, האדם הזה מקבל שיום מתחיל להוביל כיתה. כל סוגיה הוא מונח. אם זה גמרא, אם זה משנה, אם זה דברים עמוקים יותר, הוא מונח בכל דבר. הוא מקבל שם טוב, הוא מתחיל להוביל מהלך. מתחילים ללכת אחריו. למה? יש לו תשומת לב שלילית. אני יכול להגיד למישהו שמפריע קצת, שמוליק מספיק, סליחה אם יש כאן שם כזה, אני מבקש מחילה, לא מתכוון. שמוליק די, שמוליק לא לדבר משהו, שמוליק מספיק, שמוליק, שמוליק, שמוליק. מה השמוליק הזה נוצר אצל כולם? בעיה. שתיהם נזכרים הרבה בשיעור. שאלה בקשר למה? כאן אני מתחבר לאתמול וקומה הבאה לאתמול. ילד צריך כבוד. או שתזכיר אותו ותביא אותו באופן המכובד. או שתזכיר אותו ותביא אותו באופן המכובד. ולהביא אותו באופן המכובד, ואז אתה סוגר לו מעגל, אתה מרומם אותו, אתה דורש ממנו, אתה תובע ממנו, והוא עומד בזה. והוא עומד בזה, ומכלום יוצא זהב, וזה רווח, וזה הצלחה, או שאתה לא דורש, ואתה לא תובע, ואתה גם לא מדרבן. ואז הנטייה הטבעית, שנטייה לחומר, לתאבות, ילד, הסקונדס, מוליך לאיפה שהוא מוליך, ותקבל תשומת לב שלילית. שתיהם זה סוג של כבוד. או שהוא יהיה בצד הזה או בצד הזה, אבל הוא יהיה חייב להיות נזכר. זה גם תשובה, ואחד מדרכי הטיפול המהותיות והיסודיות, ככה אני יודעתי, לא קיבלתי איזה מדמות מוסמכת, אבל ככה אני יודעתי, אני חושב שזה מדויק בתכלית. לפתור מהשורש את כל סוגי בעיות קשב וריכוז, וכל הבעיות שמצריכות טיפול בגורמים כמו ריטלין, קונצרטה והתחליפיהם. להעצים את הנפש במובן החיובי. כשאתה מעצים את הנפש במובן החיובי, אפשר לפנו מקומות, כנסו בפנים.
לשים את הנפש במובן החיובי, פה אתה קונה קניין בנפש. שאתה כאבא, את כאימא, מסוגלים לקחת כל ילד באופן אישי, ולהתחיל להעצים אותו, לתואר בו כוחות, לתואר בו עוז ותעצומות, לתואר בו יכולות, פותרים בזה אלפי בעיות. היום יש הרבה מודעות לתורת הנפש. יש לזה הרבה מעלות. יש הרבה פסיכולוגים שזוכים להתפרנס בכבוד גדול דרך העבודה בזה. עם פגישה עם פסיכולוג עולה 700 שקל, 1,000 שקל לשעה. אז יש כאן פרנסה. ואתה יושב איתו בפגישה שעתיים, הוא מתחיל להרצות לך, והוא כותב, יש לו הרבה מה הוא עושה בזמן. הוא ממלא את השעתיים צ'יק צ'ק, וצ'יק צ'ק גם הוא גולש לשעה שלישית וערבית. והוא מוציא אותך אחרי כמה שיעורים עם נוסחה קצרה. ואני אביא לכם את הנוסחה הזאת, בלי לקחת לכם 1,000 שקל לשעה, ובלי לשבת עם הפסיכולוג, הוא יכול לבוא לשבת איתי, אבל אני בני הדור לא צריך לשבת איתו. ומה שיצטרכו לשלם 5,000 שקל להגיע, תקבלו את זה במזומן בלי לשלם. כך ילד, עם כל הקשיים שיכול להיות בעולם, עם כל המגבלויות שאתה רוצה, אני לא רוצה לפרט פרטים, אבל כך ילד, סלע פלוס. תקדיף זמן, אבל תהיה יקי. תהיה פדנט. על הרוב זו משימה שאני מטיל במכתבים על האימהות. על הרוב, יהיו פעמים שתלתי את זה לבות, אבל על הרוב, אצל אימהות, תקבע הזמן. בוא נניח למשל כל יום, מהשעה 5, אחרי צהריים, 5:15. אבל זה יהיה 5 עם 10 אפסים. 5:15 עם 10 אפסים. זה צריך להיות מדויק על השנייה. לא פעם 5, פעם 4:45, פעם בערך 5. 5 זה 5, 5:15 זה 5:15. ואמא יושבת עם הילד לבד. לבד, לבד. גם יש 10 אחים בבית, עכשיו אמא פרטית רק שלו. הוא נקרא במחילה עוד פעם, נקרא לחמוד הזה שמוליק. סליחה עוד פעם, יש כאן דמות כזאת, נבקש מחילה. עכשיו, אמא הפרטית רק של שמוליק. 15 דקות, משך חודשיים, והיו פעמים שאמרתי גם 3 חודשים, וזה 7 ימים בשבוע, אבל אין חופש בזה. אמא יושבת עם שמוליק, יושבת איתו. את הזמן הזה שמוליק מנהל. שמוליק יקבע לנו, מה עושים הזמן הזה? אם הוא אוכל יחד עם אמא? אם הוא מדבר איתה? אם הם צוחקים ביחד? אם הם משחקים ביחד? הוא קובע. היא צריכה להתנהל ברבע שעה הזאת על פיו, אבל ברבע שעה הזאת, שימו לב, וזה העוקץ, אמא מעבירה אותו מסר 3 פעמים. בתחילת הרבע שעה, באמצע הרבע שעה ובסוף הרבע שעה, כביכול בספונטניות, אבל אותו מסר ואותו משפט חוזר על עצמו. וכאן אני מוסיף. נכון, ממרחק של 30 עד 40 סנטימטר מהאישונים של העיניים של הילד, להסתכל לו בתוך האישונים ולאמר לו, שמוליק, אבא ואמא מאוד אוהבים אותך. אתה הכי חשוב בעולם לאבא ואמא. שתי משפטים מפוצצים. קיבל אהבה, כבוד, חשיבות גדולה. זהו, סטופ. תן לו את זה ב-5, 5 ו-7 ו-8 דקות, בתוך כדי משחק, בתוך כדי ביס, בתוך כדי לצחוק ושעשוע, ב-5:15. וזה מדויק, חודשיים. שלושה חודשים, אבל בהתמדה, בהתמדה פדנטית. אתם תראו שילד כזה יעבור גם את המחנך שלו. הוא לא צריך קונצרטה, הוא לא צריך רטלין, הוא לא צריך שום דבר. אתה לקחת נקודה בנפש והעצמת אותו, ומפה גם השמיים לא הגבול למקום הטיפוס שהוא יתאפס.
אחרי תקופה כזאת, אתה יכול לתת לו אתגרים חיוביים, לתת לו ידיעות חיוביות, לתת לו פרויקטים שהוא עומד בהם. היום אתה הולך לישיבה, אתה עכשיו עושה מבצע. משעה, נגיד, X עד Y, נגיד ב-11 וחצי נגמר השיעור, ב-4 ל-12 עד 4 ל-1 יש סדר, אז בשעה הזאת, שעה תעני דיבור. בהתחלה 5 דקות תעני דיבור, אחר כך גם שעה תעני דיבור. הוא רק ילמד תורה, הוא לא ידבר מילה אחת בטלה. אחר כך מגיע הזמן, אתה אומר לו, עכשיו ככה, עכשיו ככה, עכשיו ככה. זה פלא פלאים. מצד שני, שמגיע הפסקה, צריך גם להגיד לו עכשיו הפסקה, זהו. עכשיו מחבים את התנור, עכשיו מחבים את המערכת, תן המוח לנוח. שלא עוד בלי הפסקה, כי אז מי שעובד בהפסקה גם, בזמן שהשיעור הבא הוא כבר ייפול. להפסקה יש מעלה ויש לה מטרה, וללימוד יש זמן. ככה אתה מתחם לו את המוח, מתחם לו את הראש, מתחם לו את הסדר, אחד כזה יצליח. פתאום אתה תגלה את הכישרונות שהיו חבויים בו, שלא מצאת אותם אף פעם. פתאום תגלה שהוא כישרוני מאוד, שהוא קולט. את אומר למה הוא סתום, איזה סתום, חכם, פיקי, חריף, הרבה יותר מהמחנך שלו. תגלה כישורים אדירים. ויש הרבה לדבר בזה. עכשיו, איך כל מה שאמרתי בכל החצי של 40 דקות האלו מתקפל, איך יצערה מצליח לטרפד את כל ההצלחות ואת כל הפסגות של הנפש, איך הוא מצליח להקפיא ולנטרל את כל ההצלחות, איך הוא מצליח להפיל את האדם, בימי חייו, מכל הבמות של כל ההצלחות, במילה אחת, מבהיל את הנפש. איך קוראים לה? התרשלות. התרשלות. אתה בנק ובחו לא יודע כלום. אתה בנק ובחו טמבל. בנק ובחו סתום. בנק ובחו לא יודע כלום. בנק ובחו, בנק ובחו. אתה מנס. גם התפילה שלו נהיית כמצוות אנשים מלומדה. לימוד תורה שלא מדרך השמי. נהיה הפוך. הפוך על הפוך. אבל אם אדם נגד סיכוי, נגד כל השגה, מתאמץ ומוסר נפש, שימו לב טוב, מול כל דיאגנוזה, מול את הסתום נכון, אפילו שהסתום בין טמבל וחמור, ומה שאתה עושה. נדעו לו חמור, אתמול היינו בתיקון הזה, נכון? מה זה חמור? חכם מופלא ורב רבן, יפי מה אתה? נגיד לו חמור, נגיד מציין. יש גמרא בבא קמא, משלחי רגל השור והחמור. אז משלחי רגל השור והחמור. תגיד לאדם, תקיים בך משלחי רגל השור והחמור. הוא נפגע, מה אתה אומר לי שור, אני חמור. זה בגלל שהוא לא יודע גמרא. אבל אם היה לומד גמרא בבא קמא אולי י"ז, אז זה יודע, זה ברכה גדולה. שור זה יוסף, בכל שור הדור לו. חמור זה יששכר. יששכר חמור גרם. תזכה גם לברכה של יוסף, גם ברכה של יששכר. אז זה ברכה גדולה. כאילו גם אחד שלא נותנים לו שום סיכוי, הוא ייתן לעצמו סיכוי, הוא ייתן לעצמו במה. אז אולי הוא צריך לעבוד קצת יותר קשה, הוא ישבור מסך 2 ו-3 וזה ייגמר. ברגע שאדם מתחיל בדרך נכונה אבל הוא עקבי, הוא קוצר הצלחה ועוד הצלחה ועוד הצלחה, הוא יכבוש. הוא יכבוש, הוא יכבוש, הוא יכבוש, הוא יגיע למקומות הכי חזקים. תדעו לכם, גדולי ישראל, זה לא מבריקים ולא פיקחים ולא גאונים. זה אלו שנולדו סתומים ולחמו בעקשנות. רק זה, רק זה, רק זה. הרב עובדיה יכול להיות ירקן, והיה לו את כל הסיכויים להיות ירקן מצוין. בקיבצנון ובמלפפון ובתפוח אדמה, בניקיון שלהם, להגיש סחורה יפה ללקוח, ובשירות. נפש של בחור בדיח ושמח, היה אדרבה, היו לו ירקות מקסימות, צוחקים יותר, משמחים יותר. בסוף במקום ירקות היה פוסק הדור, מה אתה חושב, למה? עקשנות, רק עקשנות. עכשיו כל זה בא בתוך המילה התרשלות. לכן הדבר האחרון שמותר לנו זה התרשלות. וזה היסוד שאמרתי מקודם של רש פ"ב. עכשיו, אז עוד פעם, בואו נסדר את הדברים. יצא הרע דרכו, לסתום לאדם את הנתיבים.
נכון? אז איך הוא עושה? מוריד חשק. אדם יודע שהוא הולך להרוויח 1,000 שקל בשעה. הוא מסעוד נפש בעבודה הזאת. אמרו לו, תשמע, אתה הולך לעבוד, אבל בהתנדבות אין משכורת. קורת על כל החשק. אחרי שאמרו לו את משכורת, הוא בכל זאת מתעקש, הוא מתחיל את העבודה, כי אתה צריך לשלם כאן 100 שקל כניסה על כל שעה. אני גם, לא מספיק לא מקבל, גם משחק של 100 שקל. אז זה עוד איזה משבר. מבחינה זה הדרך. יצרה בדיוק ככה עובד. הוא מנמיך לאדם את האש, מוריד את הסיכוי, אבל זה תעתוע דמיון. זה תעתוע דמיון. אתם יודעים שכתוב בזוהר שמערת המכפלה, זה היה הר של הזבל של כל חברון. היה מזבלה, כל אחד יש לו איזה זבל בבית, שפך שמה. זה היה מקום שכל הטיטולים, כל הבעיות שמה. לצד כמות הזבל שהיה שמה, פתאום התגלה כמה אור יש שמה. לפי עוצמת האור שיש שמה, הם מכוסה. ככה זה. אם אתה תסתכל על כמות הזבל, תגיד, אין סיכוי. אבל כשאתה מגלה את זה, אתה מביא מעולם לא. אז העצבות, מידה רעה היא, מקלקלת את המוח והלב, אף מביאה על ידי התרשלות. עכשיו, זו מילה התרשלות, צועקת לנו. רק עשה זאת איפה, התגבר בבוקר, איך מתחילים את הבוקר ברגל ימין? איך אתה עזור לבחור שלא ייפול להתרשלות? איך אתה עזור לבחור שיצא מהקופסה? איך אתה עזור לתלמיד שיקח קו לעצמו וידבק בו? ויצליח בצורה ברורה ורעותה. איך אתה עזור לתלמיד שיקח פרויקט ויעמוד בו ויעשה ויצליח? איך עושים את זה? תתגבר בבוקר, עקום מידתך. תפתח את הבוקר ברגל ימין. בוקר, שעה מוקדמת, קום מוקדם. קמת מוקדם, זכית. כבר קמת, אז כבר תדקדק מה שחסידות רב זושא כתב, שלא להוריד רגליים מהמיטה. עוד רגליים על המיטה, יתיישב, דבר ראשון, תול ידיים. ואם אתה קצת יותר מדקדק, קצת יותר מתקדם קדימה, אז כבר עוד לפני שאתה פתח את העיניים, תחשוב, שיביתי אדוני תמיד, יתגבב כהוויה, כתב אשורי, נפלמות. כבר טוב. אפשר פעם ניקוד יראה, אפשר פעם ניקוד בברית, אפשר הוויה בלי ניקוד, נפלמות. אחר כך, אתה מודה אני לפניך, מלך, חייב וקיים. סוד האמונה, השתבח שמו. מהרבי אתה מודה אני, אומרים לפני נטילת ידיים, כי אף תומה בעולם לא יכולה לטמא את המודה אני של יהודי, ואז לשם אתה גם נותן ידיים. אז כבר עשית שלוש מעשים עשית, מחשבה, דיבור ומעשה, שלושתם הקרבת להשם, קמת, אדם, פינה נקביו, אתם חושבים לפנות נקביו בבוקר, זה דבר פשוט? יש לנו 4 עולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בתפילה אנחנו עולים 4 עולמות, נכין תפילים, מתחילים קורבנות בעשייה, קדיש, עולים כמו חדר מדרגות לעולם היצירה. אחר כך עוד קדיש של להשתבח, עולים לעולם הבריאה משם להצילות. כל העולם יש פנימיות העולם, חיצוניות העולם. חיצוניות זה הצילות, גם הפנימיות גם החיצוניות זה קדושה העליונה. חיצוניות זה הצילות, נתקן, עכשיו פנימיות העולמות זה בתפילה, חיצוניות העולמות, על ידי 4 מעשים שאנחנו עושים, יפנה, יתול ידיו, יקרא קריאת שמע ויתפלל. יפנה, זה חיצוניות האצילות. אדם מפנה נקביו, חיצוניות האצילות. פנימיות האצילות זה תפילת העמידה. יפנה נקביו, זה חיצוניות האצילות. אל תטעו. זה דבר גדול, ענק וקדוש. בירור פסולת מן האוכל. זה דבר ממש גדול. בירור והפרדה של הקליפות מהאדם. וזה לא צחוק, יש מאמרים עמוקים מאוד. ספרי חסידות וקבלה לעניין הזה של הבירור הזה, רבי יעקב וחצירא ועוד. הם מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד עמוקים. זה דבר גדול. אז יכול לעשות כאן בחולין, אבל זה חולין שהוא כלי קודש אדיר, לעמוד לשרת לפני השם, קרביי ברוכו לצורכם. בכל קרביי, שם קודשו, קרביים זה בני מעיים. ככה אתה גורם להשראת שכינה. זה גם סוגר לנו את העניין של כוונת המרכבה של מקודם. שכל עבר בנו, הוא נהיה כיסא והיכל להשראת שכינה, כמו שדיברנו בהתחלה. אז אתה רואה כאן, הבחור כבר קם ברגל ימין.
אז גם הוא עד אתמול היה רגיל להיות לוזר ומפסידן, הוא עוד לא יוצא מהבית, הוא כבר עשה איזה 10-15 מצוות. 10-15 מעשים טובים. הוא מרוויח הרבה. מרוויח הרבה. כמו אדם שעובד, וכל 5 דקות מצליח להשיג עוד שקל, עוד 10 שקל, עוד 20 שקל, עוד 50 שקל. תשמע, הוא עובד כמו אופנוען, טס. למה? כל רגע קוצר עוד כמה שקלים. אבל ככה זה דרכו של האדם, רק בפן הרוחני. רק עשה זאת איפה, התגבר בבוקר, לקום ממיטתך, וחשוב ותמציא דברנו עד כה אליך, מן האחריות אשר עליך, ותדאג. עכשיו, מה זה הדאגה הזאת? כבר דיברנו אתמול באריכות. אז מה זה הדאגה הזאת, אם אני מסדר את זה במשפט אחד? כובד ראש. מה זה הדאגה הזאת לפי השיעור של אתמול? כובד ראש. והבנה עמוקה מגודל האחריות שעלינו. כובד ראש שבא מתוך הכנעה לפני השם. אמונה שהוא מסוגל ויכול, ותפילה להצלחה. אבל רק דאגה. כובד ראש, ולא חד השם שיפול ייאוש, ולא עצבות. העצבות שורה במי שאיבד את כל הונו למשל. תייאש ועצב. היה לו 100 מיליון שקל, הלך לאיבוד. הדאגה במי שיודע שבמקום הזה עמוק באדמה נמצא אוצר. דואג על עבודתו הרבה, שלא יעבוד לריק, לחפור. עוד ועוד ועוד, ולהביא כלים כבדים כל כך. אבל במידה שתתרבה בו דאגתו, במידה זו יתחזק, מתאמץ יותר בעבודתו. ישמח ויעבוד עד שימצא את הצורה. אז יש כאן שתי מהלכים. מי שאיבד את כל הונו, אז לא נשאר לו כלום. הכל הלך לטמיון. אבל מי שיודע, יש פה בחצר של הבית, איזה 100 מטר בפנים, למטה, יש בער של נפט. 100 מטר, טוב, וואו, חופרים 100 מטר. טוב, מתחילים. מתחילים 10, 20, 30 מטר, יאללה, נגמר הקודח הזה. משיגים קודח מיוחד, עוד 20 מטר, עוד 40, עוד 30 מטר. יכול להשקיע כאן הון עתק. יש אנשים השקיעו בחפירה של בור, מעל 100 מיליון שקלים. מעל 10 שנים חפירות. מעל 10 שנים, ומעל 100 מיליון שקלים. משכנתאות וחובות בלי סוף. תחשבו כמה אומץ צריך בנפש 10 שנים לחפור באותה נקודה. עוד ועוד. ולקחת חובות והלוואות על 100 מיליון שקלים. איזה נחישות צריך ואיזה דבקות במטרה 10 שנים. 10 שנים, אתה באמת אמיתי? אתה רציני? 10 שנים. 10 שנים. 10 שנים! חביבי, אחרי 10 שנים, מצאו סדק ראשון. והגיעו למעיין. עוד קצת והם הגיעו. כעבור שעתיים, הם הכניסו את 10 שנים. מה יהיה בשעתיים הבאות? השמיים לא הגבול. זהו, זה המטרה. אז זה ההבדל בין עצב לבין דואג. אז בואו נתחבר להתחלה. העצב למי הוא דומה? לבכי, נכון? שבירת הכלים או כלים מצומצמים בעדינות. והדואג למי הוא דומה? כלי רחב מאוד. רק גודל האחריות שעליו, שיספיק, שיוכל למלות את כל הכלי. אז יש שתי מצבים הפוכים ושונים. ואז, מתוך זה, זה כבר שיעור של מחר, תחשוב את גודל האחריות אשר עליך, ותדאג, ומתוך דאגתך זו, תתחיל ברכת התורה. מעומק לבך תתפלל אל השם, ערב נא אדוני אלוהינו, דברי תורתך בפינו. אמרו לך שאין לך סיכוי? לא נורא. תגיד לי בסדר, אני לא פחות מרבי עקיבא. שלא ידע אפילו אותיות בגיל 40. אני רק צעיר, ולפני גיל 40 אני כבר יודע לקרוא. אני גם יודע לכתוב, הוא בכלל לא יודע לכתוב.
כי באמת הרבה המתוקה היא תורתך. שיהני שגם אני ארגיש את נועם מתיקותה. ככה תכוון בתפילה. אהבת עולם, אשפוך נפשך לפני השם. אנחנו, כולנו, צאצאינו, יודע שמיך, יודע תורתך לשמע, הרחם נא עלי ריבונו של העולם. זכה לעלות אל אשר ראוי נער ישראל, לעלות וללמוד תורתך לשמע, לדעת את שמך אדוני, שהיא המדרגה הכי גדולה, והאושר הכי גדול בעולם הזה, בין בעולם הזה ובין בעולם הבא. מה זה לדעת? זה חיבור. ידיעה, ולא השפות לדעת, לא פסק לדעת. דעת זה חיבור. אז מה זה הדעת? כאן זה חיבור עם השכינה. שנהיה מחוברים עם השכינה הקדושה. האמצעי לזה, על ידי לימוד התורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז הנה, הגענו ל"ומעתה", בסדר? עמוד למדלת.